שממול מה? מנסת בצלם אל תבכה אני בוכה בשמאלה אל תבנה שים לב, בייגלה עם גבינת זוהי. מאותם החניכים שלך. אני חניכות סתמית, תודה לאל. בואי נעשה כל מישהו אחר הוא משה. עד עכשיו זה מה שעד עכשיו למדתי, אבל נראה לי כל פעם מישהו אחר הוא משה. כן, הם בינתיים בסדר. טוב, ונחשוב. והמדריכים בסדר? בינינו. סתם גבר עליהם. כן, קטון. מה זה? הוא פופר. אני בטלוויזיה. מתי? זה הולך לערוץ 2? תוריד לי, תוריד לי חכי. תחכי, די, אל תביא, די. הלך על זה. מי עדן, עדן, גדי. אל תהיו עדינים, נו, תעשו משהו. Do what you do, down on me. די, חלאס, תפסיק להצטלם, לא רוצה. כל ישראל טוב! אנחנו כאן בחיפה, רוצים להדיע אני מה המצב. פורק את התיקים, היי, אני עמית, אני שוהם, ואנחנו בפיג'מות. אנחנו נמצאים בעצם בטיול פתיחת שנה, טיול פסח שבטי בחיפה, ואנחנו נדגים לכם ככה. זה הולך להיות קטע קומיקאי מצוין. היי. אסלמי אותי! דודי! אז היום בשבט ג'יבארו הלכו מכות כמובן, ונועה השתעלה כמו רוני והעיפו אותה מהשבט. אז זהו, זה מצבנו להיום. טוב יאללה. חברים, אנחנו עוד שעזזים. לא עליכם, סתם. שלום! אני מודיע לכם שוב, אנחנו עוד שעזזים. אל תצלמי אותי. זה אמור להיות רק זה. איפה איתי בקימר? פה. שניהו. טוב, זזנו. שלומך? מעולה, יו בן. איך הולך לך בטיול? תותח, יו בן. לא רואים את הרגל, תעשי שוב עם הרגל. רגע? מעולה. מה זאת אומרת שאני מה בטיול? אני אבגין את ידיעותי, הכל בסדר. הנה המרכזת הצעירה שלנו מתקרבת אלינו. אוי לא. שים! מה קורה? איך הולך? לאן נשלמת? נדע איך לכם הטיול? שלוקים? טוב, אני אומרת, עוד מעט אני אבוא לשבת איתכם. והנה אנחנו מתקרבים לחתיכים של השכבה. לא, זה. תגידו שלום. מה שלומכם? תודה, אבל אני חודקת אותך, אתה לא נכנס לפריים, אחר כך אני אצלם אותך. אתם נהנים? שיר, עבדי! שיר! שלום! איך הולך עם המערך? נטוש!
שבטי, טיול פסח שבטי. מה שלומך אור? מעולה. איך הולך? את נהנית? טוב. מעולה. כן. להסביר כאילו משהו? כן. האמת זה היום הראשון שלנו, אז לא יצאנו לחוות בינתיים כל כך הרבה דברים. היינו במערת האצבע, היה מצחיק. לא כל כך, אבל תמיד נחמד לומר שהיה מצחיק. וזהו, ועכשיו פנה ליד הגלים. אוי, איזה גדולה. וואלה. לא ידעתי. טוב, אנחנו בטיול. אנחנו נהנים. בוא נעשה פרובוקציה. דורסת, את פה חבובה, הלו. נו, זריקות אותיות. זה תלוי? לא ב'. תלוי? ג'. הנה מה זה אותיות יש. עשיתם בב? הופה. עשיתם בב? לא, כאילו וואי, גל מאושרת. ויקה הדר בן אדם. ויקה הדר בכבודו ועצמו משחק עם ילדי הקיבוץ. וואי, איך אתה תתבייש לך. איזה הוואי קיבוצי, נכון? ויקה. תעשה לי ילד, סתם לא על. תגיעי לשמוע את הכל טוב. שמנמנוביץ'. ויקה הדר, בייבי. איזה חתיך. יפה, אוקיי, אנחנו נקרא את הסיור. הפעילות שהולכת להיות אחרי הסיר זה המשחק שקוראים לו דודו פסיק מתפרע. דודו פסיק! בואו ניקח לך טיול. היה בסדר. נהנית? כן, נורא נהניתי, אבל קצת עייף כזה. מה היה כיף? מה היה כיף? הרבה, להיות עם הפעילים בעיקר. יאללה להבין זה כבר כאן, הרגע שחיכינו לו מזמן, להנחית על כולם את המכה, להראות שנופר שולט בהנהגה.